בוקר טוב. שומעים? הייתי מעקן את כל הארגון הזה שייך לו, הייתי מעקן את הארגון הזה שייך לי. אני מתנדב באגודה הישראלית לאסטרונומיה, קוראים לי אריק סורובסקי. בזכות השיתוף שלנו נעשה כל הכנס הזה לפועל. כאמור, הכל פה עושה מטרופיה, הכנס הלך לפינוקים האלה. ייי! ייי! ולפינוק הזה. מאיפה עסקתם את זה, אגב? מעבר שחור. ככה, ככה. יש לי פעיל, אני יכולה לתת לך. זה יעבור עד שני. אני רוצה לסכם, אני מקווה שכולכם תהנו. לקחנו הרבה דם, יזע ותנועות להגיע למאמץ. ניסינו ככה לסכם את כל המהר, הגשם לא בדיוק גרם לנו למהירות של הבמה שנהיה רב ובוזן. אז אני מקווה באמת בשש בבוקר? מהשינה שלי שהתחילה בארבע בבוקר? זה כל כך וולטייל שזה מקפיץ את הפקק לשמיים כל כמה דקות. כמו משהו מיותר את רצ'ט. שאלו מאיפה זה, אז אמרתי בחללית שעושים את הריסייקלינג. יופי, עכשיו אף אחד לא ישתה לזה. אמרתי שוב כמה מסכנים שותים, הם שותים. כשצריך לנקות את מיכל הדלק, משתמשים בזה. כל מה שהם אוכלים, את כל התבליות. Racing engines and killing brains. טוב. היה אפשר גם אם הוא אז אני מקווה שאגב, אירוע הזה יהיה אירוע ראשון. ואחריו יהיו עוד המשכים, כי באמת זה שני תחומים חופפים, עובדה שרוב האנשים פה הם גם חברים ופעילים באגודה שלנו, באגודה הישראלית לאסטרונומיה, ואנחנו תמיד נוכל, נשמח לתת לכם בית כדי לעשות את הכנסים האלה, שאני מקווה, כמו שאמרנו, שזה כנס ראשון. סטאר טרק, כנקודה, אני סיפרתי, רואי שאירן, שהיה פה, אירן אופק, כן, בזמנו איש הרי היה להקליט, כן, היום אתה שם, אתה הולך, אתה מקליט את הסיפים ומוס לא עבר, ואתה יכול להוריד בלי סוף מקורות, אז לא היה את הדברים האלה, ואני זוכר שאירן, ריב ורבו, אם היה משהו כל כך חשוב, אבל יש סטארטרק או נפילה של אסטרואיד בשידור חיים, הוא לא היה, הוא היה בלחץ. אני זוכר עוד את פלאש גורדון, בקומיקס, בשחור לבן, אה? היה סרט. היה סרט, כן, היה בוקי, מי זוכר פה את בוקי? זוכר את בוקי?
שם ספיידרמן, ואיש הקרח, ואיש הזה. כן. החוברות של בוקי, אז שם התחיל הרומן שלי לפחות עם מדע בדיוני, וההרצאה, אפרופו, יום הכי שהעולם נחרב, היום ב-21 ועוד 41 דקות, אז אני זוכר שההרצאה הראשונה שנתתי בבית ספר תיכון בכיתה ט' הייתה על מרכבות הילים של אריך פון דניקין. מאוד צרות בנושא הזה, ועד היום, כשהקשה שאומר, מכיר את המערכות של הספרים, שאתה ייכנס אליי בחלום גם כן, אני מת, שנחתו את זה בחצר וזה חייזרים. למה אצל כולם נוחתים ואצלנו לא? זה לא בסדר. אצל כולם יש חייזרים, כולם רואים עבאמי, ואני מסתכל כל החיים בשמיים, לא ראיתי אפילו אחד. אני שלחתי תמונות, כתבתי, הגשתי בקץ, לא עוד, אני בחיים לא באו. נחתי מביבי. לא, אגב, ביבי, רק שתדעו לכם, מהיכרות ומעוד, עכשיו במסתר המון באיזה סיור, השאלות הראשונות שהוא שאל באמת, אז בואי לי את מה יקרה, ושהוא יודע, וש... והרבה פוליטיקאים שדיברתי, למרות... אז יש מאוד, כולם רואים לשנה ג'וב, הפיצויים לדין ישירות הממשלה וזה, וכולם מעלה אותם. לא, ביבי, אולי נכון. ביבי בעניין. ביבי בעניין, מבחינים על הפוליטיקה. אגב, 50% יגיע סוף העולם בשבילם ב-21 בינואר, כן? כן, מהבחירות. ועבור 100 איש לפחות, עד עכשיו בסוריה הגיע סוף העולם. זה לא קשור לזה. אז טוב, בואו נתחיל את הכנס. צחקנו. אז אני עוד פעם מברך. ומברך את כל מי שהגיע. אני מודה גם בשם האגודה, בשם המארגנים, וכל המרצים שהגיעו והתנדבו, וכל מי שעשה. ואלכס, כן, רק לשיחות טלפון, אני אראה לכם את הזה שלי 15 שיחות ביום בחודשיים האחרונים. אז באמת תודה, לא קל להרים כזה כנס, באמת לא קל, ואני שמח שהגיעו הרבה אנשים גם בנושא גביר הזה, ושיהיה לנו בהצלחה ותהיה לנו בכנס. כיף לראות אתכם. אני רוצה פעם כעצמי אני רוצה להציג את קוראי תזמה. מי שמכיר, מי שלא מהיום יהיה צמוד להרצאות שלו, ורתק. אז... אמר האיש שנכנס עם מסכת בוקר נקט. הסטנדרטים שלך נמוכים. טוב, כמה זמן יש עד סוף העולם? בדקות. 30 ו? יש לכם טיימר, כן? אתם בודקים. עזבו את ההרצאה. יש לי כאן פנקס צ'קים. אם מישהו רוצה למכור את הבית שלו ב10% מהמחיר, אני מוכן כבר עכשיו. אין שום בעיה. טוב. אנחנו עומדים. אוקיי, חברים. מעכשיו אנחנו בהרצאה. לא צחקתי כשדיברתי על הזמנים, תעשו לי טובה, שמישהו ימדוד לי 40 דקות ואז אני אדע כמה, ב-40 דקות תסמנו לי ואז אני אקח עוד רבע שעה ככה שנדע איפה אנחנו עומדים. בסדר, אני סומך עליך שתצליחי בסוף עם הפלאפון. אוקיי, בוקר טוב, תודה רבה שבאתם. אני נסעתי מכאן מחיפה במבול כל הדרך, אני מניח שגם אנשים אחרים עשו את הדרך ככה מהדרום, מהמרכז, מהצפון. מהודו. אז תודה רבה שוב שבאתם. אני חייב קודם כל להודות במשהו. אני לא מעריץ שרוף של סטאר טרק. פעם חשבתי שאני כן, ואז הגעתי לכנסי מדע בדיוני. ואז הבנתי שוב את הסטנדרטים. אני אהבתי קצת לראות סטאר טרק כשהייתי צעיר. אני המשכתי עם בבילון 5, כל 5 העונות, כל מיני סטארגייט יוניברס. דוקטור הור, ראיתי פרק אחד וזהו. וסיימתי שם. בסדר. אני לא אוהב מדע בדיוני, אני מגלה יותר ויותר שאני לא אוהב מדע בדיוני בטלוויזיה, ואני מוצא שהמדע הבדיוני בטלוויזיה חסר דמיון. הוא חסר, גרוע מזה, הוא לא מחובר למציאות. זה לא מדע בדיוני של העתיד, זה מדע בדיוני של העתיד כמו שהוא היה נראה בשנות ה-50 של המאה ה-20. ואני אראה לכם עד כמה זה מתסכל אותי. אנחנו עומדים לדבר בהרצאה הזאת על סייבורגים,
שזה אורגניזם קיברנטי, שילוב של חלקים ביולוגיים וחלקים אנושיים. בואו נראה. טוב, נגביר. מה שאתם רואים כאן זאת ספינה של הבורג. אתם רואים את פיקארד עם התוספות בורג שלו. כל מיני דברים רובוטים שמולבשים לו על הפנים. הבורג באופן כללי גזע שיש של יצורים דמויי חייזרים, דמויי בני אדם, שהחיבור עם המכונות לא עשה להם טוב בכלל. אתם יכולים לראות את זה גם. יש להם אור לבן, צמיגי, הם מדדים להם בחללית, בקושי מסוגלים לזוז כמו שצריך, מדברים בצורה מכנית. מאוד מאוד לא נעים להיות בורג. עכשיו, יש בורגים, יש סייבורגים גם יותר גרועים בסרטים הישנים, כמו זה. זה סייבורג. תראו איך הוא מדדה. הוא רץ, הולך לחלון וזורק אותה. זה קריים סינס, זה פייט סינס לפני המטריקס, אגב. תודה לאל על המטריקס שהכניס סטנדרטים חדשים. הוא ממשיך לדדות, הסייבורג המסכן הזה. ואתם, בקיצור, אתם רואים, זה מין רובוט שבקושי מסוגל... רגע, מפה חשבו על טרמינטור? שבקושי מסוגל לזוז. טרמינטור לא היה הרבה יותר טוב. בסדר. הבנתם את הרעיון, אני חושב. זה לא משהו בכלל. בואו נראה... עכשיו, תראו, שוב. מה שאנחנו רואים עד היום בעצם בסדרות מדע בדיוני שהופקו ממש בשנים האחרונות, אנחנו עדיין רואים רובוטים, רואים סייבורגים שמדדים, שהחלקים של המכונות הולבשו עליהם בכוח ונראה כמו שילוב מוזר של בני אדם ומכונה. אנחנו עדיין חיים בעבר מהבחינה הזאת. בואו נסתכל על סייבורגים אמיתיים. ואני רוצה לדבר היום, אם ניתן הזמן, על שלוש קטגוריות שונות. אני רוצה לדבר על המכונות הגדולות, על שילוב של בני אדם עם חלקי גוף מכניים, שזה קיים כבר היום ואפילו מתפתח בצורה מאוד יפה. אני רוצה לדבר על המכונות הקטנות, שזה בעיקר המעבר לננו-טכנולוגיה. מכונות, למעשה, רובוטים, מכונות מולקולריות שמוטמעות לנו עמוק בתוך הגוף, ושאי אפשר להבדיל ביניהן לבין חלקי הגוף האמיתיים שלנו. ובסופו של דבר, זה גם יש בסטארטרק קצת, אבל... פרק אחד שווסלי מציל את המצב. וויג'ר לא ראיתי. והמכונות החושבות. שנדבר על מוח ומכונה. קודם כל אני רוצה לראות לכם מה היכולות של רובוטים היום. היצור שאתם רואים כאן נקרא ביג דוג. ספיידר. זה רובו כלב. צועד על ארבע רגליים. ומתוכנן לעבוד בשירות הצבא. רובוט אוט... הוא עושה רעש מאוד חזק, זאת הסיבה שעדיין לא בשירות פעיל. איך הוא משתין? רובוט אוטונומי, לא מאויש, נוסע על הגב שלו באזור ה-125 קילוגרמים של משקל ודואג שהמשקל הזה לא ייפול לשום מקום. עכשיו הוא מצליח מאוד מאוד יפה, זאת אגב סביבה שגם בין... אם תראו זה... הוא מסוגל ממש ללמוד את הסביבה שלו ולהמשיך ללכת גם כשהוא נתקל במכשולים. הוא מסדר את עצמו מחדש וממשיך הלאה. כאשר שוב, המטרה העיקרית שלו, תראו, אגב, זה על קרח. המטרה העיקרית שלו היא לשמור על המטען שלא ייגע בקרקע. הוא מחליק על הקרח, אבל הוא עושה הכל והמטען לא נוגע באמת בקרקע. זה זריזות, זריזות לא רגילה, והמחשב נתקע. אוקיי. זה של בוסטון דינמיקס, אגב, חברה שמייצרת רובוטים כאלה ו... אני צריך עזרה כאן עם המחשב. בסדר. אוקיי. בואו נראה, זה עם ארבע רגליים. זה רובוט של דארפה עם שני רגליים. של מי? של דארפה מממנת, בוסטון דינמיקס היא זאת שמייצרת. הולך על גבי, הולך על להליכון, כמו שאתם רואים, שתי רגליים. עושה את זה מאוד מאוד יפה. אתם יכולים לדחוף אותו, והוא יחזור למצב הקודם. אתם יכולים להגיד לו לעשות, לדפוק כל מיני פוזות.
יופי. הוא יכול להתמתח, הוא יכול לעשות לכם שכיבות צמיחה. ארנולד שוורצנגר מפגין את השרירים שלו. זה מראה כמה שהראש שלנו. דיברנו, כן, נושא... דיברנו על שכיבות צמיחה. תראו מה עוד הוא יכול לעשות. אתם שמים לו מדרגה? והוא מסוגל ממש לקפוץ מעליה. יש לו כאן מכשול. אין שום בעיה, הוא מסוגל לעבור אותו. זה היום קיים. זו טכנולוגיה של חצי השנה האחרונה. קחו את זה עוד 5 שנים קדימה. יש לו את ה... את לא רואה שיש לו את האור האדום הזה מקדימה הגדול? זה... לא. יש לו חיישנים, כן. יש לו מדרגות? עולה. בכזאת מהירות, כזאת פשטות, צריך לתפוס אותו לפני שהוא בורח. כן, מה לעשות, אף רובוט לא מושלם. כלומר, זה, תראו, אפשר לשלב בגוף חלקים רובוטים כבר היום, ואתם רואים כמה הרובוטים משוכללים. מה זה? זה אדם רובוט, סייבורג, ממש כמו שצריך. תראו כבר מה אנחנו יכולים לעשות. איבד את היד שלו, זאת היד הרובוטית החלופית. היד הזאת עובדת על muscle twitches. כשהשרירים שלו כאן רועדים, היד מרגישה את זה, ועם קצת אימון הוא יכול להפעיל אותה. לא כמו יד רגילה, לא עם כל האפשרויות השונות, אבל מספיק טוב. והכל בשליטה של השרירים שלו. זה אימון, אין מה לעשות. כמו שהילד שלי שבן 7 חודשים עדיין לא שולט לגמרי על כל השרירים שלו, זה לוקח לו זמן להתאמן. אותו הדבר כאן, הוא צריך... הוא למעשה מאמן את היד שלו שנולדה מחדש בדמות של רובוט. שילוב של הרבה מאוד חומרים שונים. גם מתכות, גם פולימר, הכל. זה לא עצבי. יש כבר פרוטזות שמחוברות לעצבים, הן עדיין מאוד נדירות. מה שעושים בדרך כלל זה טריק מאוד נחמד. יש את כל העצבים שהיו אמורים להפעיל את כל השרירים שביד. העצבים האלה נקטעו. לוקחים את קצוות העצבים, ובניתוח שהוא לא פשוט, מעבירים אותם דרך הגוף, ומחברים את קצוות העצבים לאזור באורך בגודל של כדור פינג פונג על החזה, ולכל השרירים שם. עכשיו, מה שקורה זה שכל עצב שהיה אמור להזיז את אחד השרירים ביד, מפעיל עכשיו, גורם לשריר בחזה לרטוט קצת. ידיים רובוטיות, הרבה מהידיים של הפרוטזות, יש להן, כאן היד מתחברת, אבל היא מקבלת את המסר מחיישן שיושב על האזור הזה בחזה, וכל פעם שאחד מהשרירים רוטט, היא מתרגמת את זה לתנועה של אחד מהשרירים, אחד מהשרירים הסינתטיים שביד. וככה מה שקורה זה שהבן אדם עדיין מרגיש כאילו הוא מנסה להזיז את היד, והיד באמת זזה. אבל היא פשוט מרגישה את זה מהשרירים שזזים עכשיו בחזה. זה חיווט מחדש של הגוף, אגב. פשוט אנחנו מכונה ומחוותים מחדש לאן החוטים מתחברים. אוקיי, אז הראיתי לכם על מכונות גדולות. הראיתי לכם כבר היום כמה אנחנו יותר מתקדמים מכל הסייבורגים המוזרים האלה. אתם יודעים מה? לא יותר מתקדמים. הטכנולוגיה של היום נראית בערך כמו שהבורג נראים. או כל מיני, יש את סטאר... לא, דוקטור, יש את הסדרה האחרת הגרועה של... טורצ'ווד. כן. שיש שם... סליחה, חברים. שיש שם את ה... גם כן, את הסייבורגים האלה באחד, בעונה הראשונה. יש... איך? סייברמן? אין לי מושג, אבל זה נראה מגוחך. מין אישה שמקבלת חלקי גוף רובוטים ומדדה ובקושי מסוגלת לזוז.
היום אנחנו כבר מעבר לשלב הזה בטכנולוגיה. עוד 10 שנים קדימה, עוד 100 שנים קדימה, תחשבו אתם איפה אנחנו נהיה. רגע, מה אמרת? בדבר, ביד הזאת? זה לא עובד ככה, המסרים מגיעים רק מהחזה ועוברים ליד, ביד הפרוסטטית. אוקיי, אני רוצה... מזכירה את הסרט פנטסטיק וויאג'? מצוין, פנטסטיק וויאג', אייזיק אסימוב, מכירים? כן, המסע המופלא, מכירים? כן. אני לא יודע כמה שילמו לאייזיק אסימוב כדי לכתוב את הספר הזה, כי זה פיסת המדע הגרועה ביותר שאי פעם נכתבה. לא, יש יותר גרועות. אבל זו פיסת מדע פופולרי מאוד מאוד גרועה. מה שכן, יש שם רעיונות מאוד מעניינים. להשתמש, ליצור מכונות בגודל של תאים בגוף. אני אראה לכם, הכנתי סרט גם על זה. תקווה שהוא... מדהים, הוא עובד. עד עכשיו היינו מאוד לא בטוחים אם הסרטים כאן יעבדו. מה שאני רוצה להראות לכם עכשיו זה את המכונות שבגוף. אלה תאי דם לבנים. מתחברים עכשיו לכלי הדם. אלה המכונות הקטנות שיש על גבי תאי הדם ומאפשרים להם להתחבר. תחשבו עליהם כמו תפסים שנצמדים זה לזה. פני השטח של התא, כל המכונות שמתפקדות שם. עכשיו אנחנו נכנסנו לתוך התא. בתוך התא. תראו איזה מורכבות אגב יש בתוך התא הכי קטן בגוף שלכם. יש את כל החלבונים שמייצבים את הקרום של התא מבפנים. יש את המבנה, התלת מימדי של התא. זה השלד שלו, שנותן לתא את הצורה. בנוי בצורה מצולבת. כל הזמן מתפרק ומתחבר מחדש כדי שאתה יוכל לזוז. עכשיו, בתוך התא עצמו, הנה החלבונים שמפרקים ומחברים מחדש את השלד. בתוך התא עצמו יש מסילות, כמו מסילות רכבת, שעליהם עוברים קטרים ונוסעים חלקי חילוף מצד אחד של התא לצד השני. זה אחד מהם. ככה הוא נראה באמת. עם שתי רגליים שעוברות על גבי המסילות בתוך התא. מה? זה אנימציה. זה לגמרי אנימציה. אבל אני מראה את זה בקורס שלי לסטודנטים בטכניון, וזה באמת נראה ככה. זה לפי ה... זה הדברים הכי... זה הכי מדויק שאנחנו מכירים. אנימציה שנעשתה עם פרופסורים לביולוגיה וביוכימיה. בקיצור, מה אני מראה לכם כאן? שאפילו אתה הכי קטן הוא מכונה. הוא מכונה שמורכבת מהמון מכונות קטנות עוד יותר. אלכס, מה אתה עושה? סחר, עזרים ויזואלים. זה בדיוק מה שאני מנסה לשלול בהרצאה שלי. בסדר. אפילו אתה הכי קטן הוא מכונה, ואם אנחנו יודעים לתכנת אותה, אם אנחנו יודעים לעבוד איתה, אם אנחנו יודעים לייצר מכונות כאלה בעצמנו, אז לא צריך להישאר עם כל הדבר המגוחך הזה של מתכת ופולימרים וכל מיני תוספים ענקיים שמתחברים לגוף מכל מיני פינות וצורות. המכונות האמיתיות של העתיד, אלה שיהיו בעוד 100 שנים ואלה שמתחילות כבר היום להיות בבני אדם, הן יהיו בגודל של תאים בודדים. הן יהיו בגודל ובצורה של רקמות. יותר מכל דבר אחר. דרך אגב, יש את Battlestar Galactica, שהם דווקא לקחו את זה לכיוון שנראה קצת יותר מעניין מהבחינה הזאת, ואז הם הכניסו לשם את אלוהים. ושם זה... ובשלב הזה גם, סיימתי גם איתם. באיזשהו שלב הגעתי למסקנה שאם אני רוצה משהו טוב, אני צריך ליצור אותו בעצמי. אוקיי, בואו נראה לכם כמה דוגמאות למכונות, מכונות בגודל, באמת, של תאים בגוף. תראו מה הן יכולות לעשות. הליפוזומים נוצרו, השתמשו בהם לראשונה כתרופות על ידי האיש הזה, מכירים אותו? פרופסור יחזקאל ברנולץ מהאוניברסיטה העברית בירושלים, הוא לקח ליפוזומים שאלה כדורים שעשויים משומן, שהגודל שלהם קטן הרבה יותר מתאים אנושיים רגילים, ובתוך הכדורים האלה הוא שילב,
בסדר, בתוך הכדורים האלה הוא שילב מולקולה של תרופה שנקראת דוקסורוביצין. התרופה הזאת היא כימותרפיה, פוגעת בתאים סרטניים. עכשיו, הבעיה היא שהיא גם רעילה לגוף. ולכן, כאשר התרופה הזאת עטופה בליפוזומים, היא משתחררת הרבה יותר לאט ופוגעת פחות בגוף. ומעבר לזה, הליפוזומים מאפשרים לה לעשות דבר מאוד מעניין. הליפוזומים של ברנולץ הם מתבייתים. הם כמו צוללת שמתבייתת. יש לנו את הגידול. הגידול מחובר בכלי דם לכלי הדם הרגילים של הגוף. והליפוזומים של ברנולץ מסוגלים להתביית על כלי הדם של הגידול, להשתחל לתוך הגידול פנימה, וכאן לשחרר את התרופה שלהם, את הדוקסורוביצין, בריכוז גבוה, ולגרום להרס של הגידול מבפנים. עכשיו אני רואה את זה, ואני אומר לעצמי, וואלה, זה באמת, זה מכונה. זו מכונה שאני מכוון אותה על יד, והיא הולכת ועושה את מה שצריך. איך אפשר לשפר את זה עוד יותר? בלי שזה יפגע בגוף, נכון. אז באמת כבר עכשיו, בזה שהליפוזומים מגיעים לגידול, זה פוגע הרבה פחות בגוף. אבל אני אגיד לכם עוד משהו, למה הגידול מחובר בכלי דם קטנים? למה הוא מחובר בכלי דם קטנים? הוא בונה אותם לא יציבים, ולמה הוא בכלל צריך את כלי הדם האלה? לחיות, כי מה הוא צריך? הוא צריך חמצן, הוא צריך מזון שמגיע מהדם. והגידול באמת בונה את כלי הדם הקטנים האלה בצורה לא יציבה. ואמרתי לעצמי, וואלה, אפשר לקחת את הליפוזומים האלה, מה אם הם יכולים לתת להם הוראות דו-שלביות שילכו לשם וגם יהרסו את כלי הדם הקטנים של הגידול וגם יהרגו את הגידול עם שחרור רעל מבפנים? נשמע טוב? תכף נגיע. מה מסתבר? עשו כבר את זה, גם את זה, גם כן. צוללות קטנטנות, כמו הליפוזומים, שמגיעות לכלי הדם של הגידול, משחררות רעל מסוג אחד שהורס את כלי הדם של הגידול ומנתק את הגידול מהספקת הדם של הגוף, ומשחררות רעל חזק מבפנים שהורג את הגידול כולו. וככה בעצם אנחנו תוקפים את הגידול משתי חזיתות שונות. וזה נעשה על ידי מכונות שכל הגודל שלהן מזערי. עשו את זה כבר ב-2005, אגב, במכון הטכנולוגי של מסצ'וסטס. ככה נראות המכונות האלה, החלקים המלאכותיים בסייבורגים של העתיד. אם אתם רוצים לדעת כמה זה עבד טוב, לקחו עכברים עם גידולים, בדקו מה קורה להם בלי טיפול. בלי טיפול, תוך 20 יום, 100% מתים כתוצאה מהגידול. נתנו להם טיפול בתרופות קונבנציונליות. תוך 35 ימים, כל העכברים מתים. ואז נתנו להם את הטיפול בננו-צוללות האלה, ואנחנו רואים שגם אחרי 60 ימים, רק 80% נשארו בחיים. שזאת תוצאה מאוד מאוד יפה. כנראה שכאן הפסיקו את הניסוי לפני שהייתה הירידה הגדולה גם כן. אבל עדיין, זה מראה לכם את היעילות. בואו נסתכל על עוד כמה מכונות בגוף. כמה זמן עוד יש לי? עוד 20 דקות. באמת? 20 דקות. וואו, ואני ככה ממהר ומזדרז. יופי, אז יהיה זמן לשאלות. בסדר גמור. בואו נסתכל על עוד כמה מכונות בגוף. מי כאן שיש לו סוכרת יודע שאחת הבעיות היא שרמת הסוכר בדם עולה באופן חד, וכדי לנטר את זה צריך מה? צריך לעשות... לא, כדי לווסת את רמת הסוכר בדם צריך אינסולין, אבל כדי לנטר את רמת הסוכר בדם צריך גלוקומטר. צריך לדקור את האצבע, אנשים עם סוכרת שם כבר אצבעות ש... לא מרגישות כלום בקצה, לדקור את האצבע עם מחט, להקיז טיפת דם אחת, להעביר אותה לגלוקומטר, הוא אומר לך מה רמת הסוכר בדם, ועל הבדיקה הזאת חוזרים כמה פעמים ביום? כל כמה שעות. זה מגיע גם ל9 ו-10 פעמים ביום, טק, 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 טק. כל יום, כל היום. יש אנשים אחרים שמעדיפים ללכת עם השבה, שהיא גם כן עושה איזה שהן בדיקות, זה עדיין לא יעיל במיוחד. הנה משהו שיצא ממש לפני כמה חודשים. המדענית בניסוי הזה לקחה את התאים האלה, איזה תאים אלה? תאי דם אדומים. אלה שסוחבים חמצן בגוף. התאים האלה הם תאים מיוחדים, אין בהם DNA, אין בהם... משמשים כמסעיות ותו לא.
מסעיות שסוחבות חמצן בכל זרם הדם. היא לקחה את התאים האלה, היא הכניסה לתוכה, מילאה אותה מבפנים, בחיישנים מולקולריים. חיישנים שמשנים את הצבע שלהם בהתאם לרמת החומציות בדם. החזירה את המכונות לזרם הדם, והתקווה היא שהמכונות האלה, עכשיו הן מסתובבות בגוף, והן יוכלו לשמש בעצם כאמצעי חישה. כלומר, כשרמת החומציות בדם עולה, או כשרמת הסוכר בדם עולה או יורדת, פתאום המכונות האלה משנות צבע. וכתוצאה מזה, אפשר באמת לטפל בבן אדם. התקווה הסופית היא שהמכונות האלה יוכלו גם לשחרר מה? יוכלו גם לשחרר את האינסולין בהתאם לצורך, בהתאם לרמת הסוכר שבדם. ולא נראה שאנחנו כל כך רחוקים מזה. עד שזה ייכנס לטיפול בבני אדם, יש עוד לפחות 15 שנים. אבל לא נראה שאנחנו רחוקים מזה, לפחות ברמת ההישגים במעבדה. לא, זה לא אור, זה בזרם הדם. אבל מה שקורה... לא, לא צריך להידקר. יש מה שמחיישן, מד שעובד עם לייזר, שיכול לראות מה... שמקרין בלייזר לתוך האצבע, ויכול לראות מה קורה, לקבל את ההחזרה מכלי הדם שבאזור. אבל הלייזר לא יכול להגיד לך מה רמת החומציות בדם בכזאת קלות, או רמת הסוכר בדם. עוד משהו, עוד דרך להתייחס לתאים כמכונות. העכבר הנחמד הזה, יש לו בעיה. מה יש לו? אתה רוצה, אפשר גם להמשיך בזה, הוא סעיר מדי. האוזניים שלו לא מתאימות, הוא לא יגיע לפרויקט רנווי, אני חושב שכולנו יכולים להסכים עם זה, ולצערנו הרב, אגב. ובכל זאת, מה הבעיה הרפואית של העכבר הזה? מה לעכברים במעבדה בדרך כלל יש? סרטן. יפה, מצוין. לעכבר הזה יש סרטן, כמו לעכברים רבים במעבדה. וסרטן שמערכת החיסון שלו לא מסוגלת להתמודד איתו. איך אפשר כן לעזור לעכבר הזה? מה שעשו, לקחו מהגוף שלו את תאי הדם הלבנים. לא את כולם, רק דגימה מייצגת, מיליון תאי דם לבנים בערך. לתאי הדם הלבנים האלה עשו הנדסה גנטית, והחדירו להם שני גנים חדשים. גן אחד גורם לקולטנים מסוג חדש להופיע על גבי תאי הדם הלבנים, והקולטנים האלה מאפשרים להם לזהות תאים סרטניים מהסוג שיש לעכבר ולהילחם בהם. הגן השני שהכניסו הוא גן שהגיע ממדוזה, ומי שביולוג מכיר אותו היטב, גן שנקרא GFP, Green Fluorescent Protein, הוא יוצא, הגן הזה גורם ליצירה של חלבונים זוהרים, גורם לתא כולו לזרוח בירוק עז. נהדר? למה אנחנו צריכים את הקולטנים שנלחמים בתאי הסרטן? זה ברור? זה מובן לכולם? מובן. למה אנחנו צריכים את הגן הירוק הזה של המדוזה? כדי לזהות בקלות את התאים ושנוכל לעקוב אחריהם בתוך הגוף. למעשה, זה סוג של שדר לרופא מבחוץ, שידע איפה החיילים הקטנים האלה נמצאים בגוף. אז עכשיו אחרי שעשינו את ההנדסה הגנטית הזאת, מה נשאר? להחזיר אותם בחזרה לגוף. מחזירים אותם בחזרה לגוף של העכבר. עכשיו אני אסביר לכם מה קורה כאן בעצם. אנחנו משתמשים בתאים כרובוטים, כמכונות. אנחנו נותנים להם הוראות חדשות. תתבייתו על תאי הסרטן. אנחנו נותנים להם את האמצעי להעביר מסר החוצה לרופא. אנחנו נמצאים כאן עכשיו. ומה שקורה כשמחדירים את מיליון, מזרקים את מיליון התאים הלבנים האלה לזרם הדם של העכבר, אנחנו רואים דבר מופלא. קודם כל, הם נוהרים מיד. בשלושת הימים הראשונים נוהרים לבלוטות הלימפה של העכבר. שזה בעצם החמל. שם בלוטות הלימפה מקבלות את המודיעין מכל הגוף, ואומרות לתאי הדם הלבנים מה לעשות הלאה. כולם נוהרים לשם, מחכים שלושה ימים, מקבלים את המסרים, מבינים מה קורה בגוף, ואז כמו נחיל של דבורים, הם יוצאים החוצה מבלוטות הלימפה, ונוהרים אל הגידול, ונצמדים אליו, ומזעיקים את כל יתר החברים שלהם, הלא מהונדסים,
לבוא גם כן ולהצטרף למסיבה. ככה נראה העכבר. אנחנו אגב יכולים, אנחנו ממש עוקבים אחרי זה, באמצעות מיקרוסקופ קונפוקלי, עוקבים אחרי מה שקורה בתוך הגוף של העכבר. אתם יכולים לראות את הגידול כאן, ואיך שתאי הדם הלבנים המהונדסים נוהרים אליו ומקיפים אותו ואוכלים אותו. זה ממש ההגדרה, הם מחרסמים אותו לחתיכות קטנות. ואם אנחנו מסתכלים, מה שאתם רואים כאן, זה הגודל של, זה הקוטר של הגידול במילימטרים רבועים, לאורך 13 ימים. תראו רק באיזה קצב מטורף הגידול הזה ממשיך לגדול. תוך 13 ימים הוא מגיע כמעט ל-300 מילימטר רבוע. קוטר, שטח. זה בעכברים שלא טופלו, שלא קיבלו עזרה מהמכונות הקטנות שתכנתנו. אבל העכברים שכן קיבלו עזרה מהמכונות, שלושת הימים הראשונים כמעט שום דבר לא קורה, ואז למעשה הם מצליחים לחסל את הגידול, עד כמה שאנחנו מסוגלים לראות, לחלוטין. להוריד את הגודל שלו לעין או לאפס. אם אני לא טועה, אגב, בוויינט התפרסמה לפני שבוע או שבועיים, התפרסמה על טיפול בילדה שהצילו את החיים שלה באמצעים מאוד דומה. שלקחו תאי דם לבנים מהגוף שלה, שכללו אותם קצת, את הפונקציה שלהם, והחדירו אותם בחזרה. אין דבר כזה סרטן, אין דבר כזה סרטן. יש מאות סוגים שונים של סרטן, לא תמיד זה עובד, בכל מקרה זה נורא יקר, כי זה טיפול מאוד מאוד מאומץ ואינטנסיבי, והוא עדיין ניסיוני יחסית. ולכן, יש עוד הרבה זמן עד שנמצא את הטיפול לכל הסרטן. כן. מתים בסופו של דבר או נשארים בגוף כמו... מתים בסופו של דבר, אבל זאת נקודה חשובה. באופן עקרוני, ברגע שאתה עושה הנדסה גנטית, התאים יכולים לצאת משליטה, להתחיל להתחלק באופן בלתי נשלט, ואז ליצור בעצם עוד סרטן בגוף. יפ, לייף סאקס. אין הרבה אפשרויות מסביב לזה. מה שעומד להרוג אתכם בכל מקרה. אני מתנצל על זה שאני ככה... אתם יכולים לקבל את זה מדוקטור. מה שאנחנו רואים כאן בעצם זה שאפשר להשתמש, אפשר לייצר מכונות בתוך הגוף. אפשר להשתמש בתוך הגוף בלי שנסתכל מסביב, בלי שנראה אותן מבחוץ. מה שיש לנו כאן, עוד ניסוי מ-2012, מכונות מיקרוסקופיות. אתם בולעים אותן, הן מקבלות אור UV עם דיודה שיש בקיבה, ואור ה-UV גורם למכונה הקטנטנה הזאת, שהיא פחות מגודל של תא, להתחיל לייצר תרופות בתוך המעי. תרופות חלבוניות שמשתחררות לזרם הדם בתוך הגוף. ואת הדבר הזה אפשר באופן עקרוני לשים לאנשים שישאר אצלם עד יום הדין. עוד, מחשבי DNA, גרם אחד של DNA, כמה מידע הוא יכול להכיל? במגה בייטס, כמה מידע? 24 קילו בייטס? כמה? מיליארדים. מיליארד מגה בייטס. תראו, 700 טראביטים של מידע, שזה שווה ערך פחות או יותר למיליון סידים של מוזיקה, פחות או יותר, שזה שווה ערך פחות או יותר ל-1400 הרד דיסקים ממוצעים. וזה בגרם אחד של DNA. ו-DNA יש לכל התאים שלנו בגוף. אנחנו יודעים לשלוט בו, אם אנחנו יודעים לתכנת אותו, אפשר להחזיק בו מידע, אפשר לגרום לו גם לעשות חישובים. יש היום כבר ניסויים שמשתמשים בחיידקים כמחשבים, שעושים חישובים מאוד מאוד פרימיטיביים עדיין, אבל שיש להם ממש פוטנציאל. אפשר לשמש בתאים כמחשבים. הבחור שאתם רואים כאן הוא דוקטור עידו בצלת, מבר אילן, שהוא אמר, ציטטתי אותו ככה בעבודה, אנחנו מפתחים ננו-רובוטים שבנויים מ-DNA ומתנהגים כמו מחשבים זהירים. יכולים לבצע חישוב שמסתמך על קלט. והוא מבטיח לי שיש לו במעבדה שלו מקקים, שלתוכם הוא מזריק תאים זהירים עם ננו-רובוטים, והננו-רובוטים שבתוך המקקים עושים חישובים כאילו זה היה מחשב קטן. ומגיעים להחלטות שיכולים לטייל בזרם הדם ולהתחיל לחתוך בתוך המקקים האלה תאים ומולקולות. מה, אז עכשיו הם יתרבו המקקים האלה? הוא שומר עליהם בבידוד.
אני מאוד מקווה שהוא לא ייתקל בחתולה שלי, כי היא מצליחה לפרוץ כל דבר ולהגיע לטרף שלה. בדרך אגב, יש סיפור מאוד משעשע בטכניון. היה שם כלוא מעבדה עם עכברים מהונדסים גנטית, שהיו בכלוב גדול, ויום אחד הדוקטורנט הגיע בבוקר, וגילה שכל העבודה שהוא עבד עליה בשלושת השנים האחרונות, כל העכברים שהוא הנדס, נעלמו. ולמה הם נעלמו? כי היה חור בגודל של ראש של נחש בכלוב. ומאז ועד היום עדיין מוצאים באזור המעבדות נחשים קטנים, שהם כנראה הצאצאים של הנחש המקורי שאכל את העכברים המהונדסים גנטית האלה. ואנחנו עדיין לא יודעים מה קרה לו. אבל אני לא מנסה להפחיד אתכם. אבל זה בעצם גם יכול לאפשר להם ליצור תאים שמתו, נגיד, סתם אני אומרת משהו קרוע, נגיד להצמיח לו איזשהו איבר שנהרס. להצמיח איבר זה, קודם כל, כבד מתחדש מעצמו במהירות הבזק. סליחה. קודם כל, זה לא כזה קשה להצמיח איברים מחדש. כלומר, הסלמנדרות עושות את זה. יש ניסוי, סלמנדרה מנומרת, אני חושב. זה לא רק בספיידרמן. לא, אבל ברצינות. רק בספיידרמן האחרון, שהיה עוד יותר גרוע משלושת הספיידרמנים האחרונים. רגע, אני אענה לך. קודם כל, בסלמנדרות, אני הולך פרה-פרה. בסלמנדרות, למשל, אפשר בהחלט להצמיח גפיים מחדש. תיקחו סלמנדרה מנומרת, תחתכו את אחת הרגליים שלה, היא תצמיח אותה מחדש. תחתכו אותה שוב, היא תצמיח אותה מחדש. תחתכו אותה שוב, היא תצמיח אותה מחדש. תחתכו אותה שוב, תצמיחו אותה מחדש. אתם יודעים, אומרים שמדענים אוהבים ניסויים שחוזרים על עצמם, מהצלחה. זה לא בדיחה, יש סלמנדרה מנומרת אחת זכתה ל-24 ניתוחים כאלה. ויוצא מאמר יפה על איך ש-24 פעמים הצליחה להצמיח את הגפה שלה מחדש. ואז היא מתה. נשרפה שפרצה במעבדה. זנב, סממיות מצמיחות זנב מחדש, למרות שלאחרונה התגלה שהזנב הזה הוא לא, אין בו את כל השרירים שהיו בזנב המקורי, אלא הוא עשוי יותר מרקמת חיבור, כלומר הוא פחות מתאים. עדיין לא רע, כן, זנב יד שנייה, בהחלט אפשר לומר את זה ככה. האם בני אדם יכולים להצמיח ידיים מחדש? אם נדע לשלוט על המנגנונים שגורמים להתמיינות ולהתחלקות מחדש של תאים באזור הקטוע, יש סיכוי שכן. אם נדע להשתיל באזור הזה את התאים הנכונים שדומים לתאי גזע, אז בטוח שכן. אבל יש עוד הרבה מאוד זמן עד שנגיע לשליטה כל כך טובה וברמה הזאת. יקירתי, תיאורטית אני יכול גם לקחת עכבר ולהצמיח לו כנפיים. אני יכול לקחת עכבר ולגרום לו לעוף עם כנפיים. לא, ברצינות. אני יכול לקחת תקשיבי, אני מדבר ברצינות. אני יכול לקחת אפרוח ולגרום לו לבקוע מהביצה עם שש רגליים. אני יכול לקחת אפרוח ולגרום לו לבקוע מהביצה לא עם מקור, אלא עם לוע כמו של תנין. אני מדבר ברצינות. יש את הניסויים האלה במעבדה, לא נותנים לדברים האלה לבכוע בגלל כל מיני בעיות אתיות, לכאורה. אבל אפשר לעשות את זה, הכל בצורה תיאורטית. הבעיה האמיתית היא להביא אותנו למצב שאי אפשר לעשות את זה גם לבני אדם. אז זה הקושי האמיתי. אבל תראו, שוב, יש לנו כאן מקקים שיש להם בתוך הגוף כבר את כל המחשבים הקטנים שאתם רק רוצים. רק תדעו לתכנת אותם, תדעו להשתמש בהם. ואני מאמין שזה הולך להיות סייבורגים הבאים. כלומר, אחרי שנעבור את הסייבורגים המגושמים עם המכונות הענקיות מסביב, אנחנו נגיע לסייבורגים שהמכונות הן כבר חלק מהגוף שלהם ומשתלבות בהם באופן טבעי, ומקנות להם בריאות, מקנות להם אריכות ימים, מקנות להם יכולת לשיקום עצמי, ומקנות להם אפילו יכולת לחישובים בתוך הגוף שהיום נעשים רק על ידי מחשבים משוכללים ביותר. כמה זמן? באמת? במהירות. השלב השלישי של הסייבורגים, שאני רואה בעיני רוחי,
ואין לי שום סימוכין, זה לא, אתם יודעים, אני לא רואה, אני לא מגלה עתידות ולא חוזה עתידות, אבל בכל זאת, על סמך מה שקיים היום, אני הייתי אומר שהשלב הבא של הסייבורגים, יהיה כבר לעזוב לגמרי את הגוף הביולוגי, ולהפוך לחלק ממחשב, לחלק ממוח חושב בתוך מחשב. מה שאתם רואים כאן, זו דגימה של 10,000 תאים, אתם רואים אגב רק חלק קטן מהתאים האלה, 10,000 תאי עצב, במוח של חולדה. למה הם צבועים בכחול? כי זה חלק מפרויקט שנקרא? המוח הכחול. בלו בריין. ופרויקט, מה? זה לא לגברים בלבד, זה גם לא לחולדות זכריות בלבד. המוח הכחול זה פרויקט שנעשה בשוויץ, תחת הכובע של IBM. מחשב על, זה אפילו לא מחשב על, אני לא יודע איך להגדיר אותו בדיוק. זה מחשב שיש לו 10,000 מעבדים. כל מעבד מדמה תא עצב אחד. אחד. יש לנו בתוך הראש, בתוך המוח שלנו, טריליוני תאי עצב. תבינו בעצמכם כמה מעבדים צריך. וכל מעבד כזה קשור ל-10,000 המעבדים האחרים, מעביר להם הוראות, בדיוק כמו שתאי הצו בניו-קורטקס של חולדה, מעבירים אחד לשני. והרעיון הוא לדמות את הפעולה של מוח, כרגע של חולדה, בעתיד גם מוח אנושי, לדמות את הפעולה של מוח בתוך המחשב. כל זה מתוך, כרגע, זה מתוך תקווה להבין איך תרופות עובדות. אתם לוקחים את המעבדים, אומרים להם עכשיו אנחנו מזריקים תרופה כאילו תרופה כמו פרוזק ולראות איך זה עובד בתוך המוח. מה קורה ברמה, ברזולוציה של תאים. אבל אפשר לקוות שבעתיד אנחנו נוכל ממש להעתיק מבנה מוחי של בן אדם. ולא של בן אדם, כל בן אדם. אלא את המבנה המוחי, איך קוראים לך? פיי. את המבנה המוחי של פיי, לקחת את הגולגולת הנחמדה של פיי, לקחת את הגולגולת הנחמדה של פיי, לסמן מסביב, באופן היפותטי, כן? לסמן מסביב, להסיר את הגולגולת, להסתכל לתוך המוח, זה בסדר. לא, בסדר. זה בסדר. אתה מדבר בעצם על... תני לרגע לסיים. הכל בסדר. לסמור את המוח. לא, אני לא מדבר על זה. לסרטט איפה נמצא כל תא ותא במוח שלה ולאיזה תאים אחרים הוא מחובר ולהעביר את כל, את כל התרשים הזה לתוך המחשב. לעשות בעצם copy paste לתוך המחשב, בתקווה לא cut. אבל אי אפשר לדעת. ואז המוח של פיי הופך למועבר בעצם, עושים לו copy, לתוך המחשב. ואת יכולה להמשיך לחיות בעולמות הווירטואליים שבמחשב, מכאן ועד להודעה חדשה. האם זאת באמת תהיה פיי בתוך המחשב? אולי מהשיכרונות שלה. זאת כן תהיה פיי בתוך המחשב, אבל האם פיי שלנו תיענה מזה? לא. היא נשארת כאן. עכשיו יש לכם שתיקה עמומה, אתם מבינים אותי שאתם מזדעזעים מדי? לא, זה בן אדם. מבינים. אפשר לשמר את המוח עם פורמלדהיד. לא, אבל... וקריוגניקה. שרוצים לחקור את המוח של איינשטיין. מה? נגיד, רצו לחקור את המוח של איינשטיין. כן. אז יכולים לחקור אותו עכשיו וירטואלית. המוח של איינשטיין כבר הרבה זמן בפורמלדהיד וזה לא עשה לו טוב. אבל באופן עקרוני את צודקת, כן, אפשר. עדיין לא הגענו לרמה הזאת, עדיין לא הגענו לרמה הזאת של לדעת איפה כל תא ותא נמצא בתוך המוח ועם איזה תאים אחרים הוא מתקשר. זה אנחנו עדיין, עדיין לא שם. יש עוד עשרות שנים עד שנגיע לרמה כזאת של הבנה של המוח. אבל באופן עקרוני, כן, באופן תיאורטי. אנחנו אוהבים להשתמש בזה, במילה הזאת, אבל באופן תיאורטי כן. האם אפשר... עוד רגע. זה בסדר. אמרתי, לא? עכשיו אפשר להתפרע עוד קצת. בסדר, מראש אמרתי ש-40 דקות ואז עוד איזה 15 דקות. תראו, אני... האם אנחנו יכולים להשתמש בזה כדי להעביר בן אדם באמת לתוך המחשב בצורה שפיי עצמה לא תבין בכלל, שלא תישאר פיי כאן ופיי שם, אלא שפיי עצמה תעבור לגמרי לתוך המחשב, לאפשר העברת התודעה האמיתית? למה אתה כל כך סקפטי וציני ופסימי?
אני אגיד לכם, אני אתאר, אני אסביר לכם במשל אחד, איך זה עשוי לעבוד ביום מן הימים. ושוב, זה ברמה העקרונית והתיאורטית הגבוהה ביותר, יש עוד הרבה מאוד זמן עד שנגיע לזה, אם בכלל. הספינה של תזאוס, מכירים את תזאוס? כן, ודאי. יופי, מצוין, אז אפשר, אני יכול תזאוס, תזאוס היה מלך רומאי. בדיוק ככה. זה יפה שאת מתחשבת בי. תזאוס היה מלך יווני, הוא היה זה במידה רבה שכונן את הדמוקרטיה באתונה, ואז הם העיפו אותו באיזשהו שלב. אחד מהמעשים הגדולים ביותר שלו היה שהוא נלחם במינוטאור. הוא שט למינאוס, נלחם במינוטאור, חזר עם הספינה. עכשיו, אבא שלו, אבא של תזאוס נורא פחד כשתזאוס הלך ללחם במינוטאור בכל זאת. גדול, קרניים. אז תזאוס הבטיח שכאשר הספינה תחזור, אם היא תחזור בלי תזאוס, המפרשים יהיו שחורים. אם היא תחזור עם תזאוס, המפרשים יהיו לבנים. מה שקרה זה שתזאוס שכח את הצבע של המפרשים, וככה כשהוא חזר, אז המפרשים היו שחורים ואבא שלו התאבד ברגע שהוא ראה את זה. ודרך אגב, יש כאן את אותו אלמנט ספרותי שיש ברומאו ויוליה. אם אתם לא יכולים לחכות חצי שעה כדי לוודא את הדברים באמת, אל תעשו צעדים דרסטיים. מה שמזכיר לי, העולם, יש לכם עוד דקה. עוד דקה למכור את הבית שלכם, ב10% מהמחיר. לפני שהעולם נהרס. כי דיברו הזמנים לפי שעון. אני זורם איתם, לא אכפת. אני רק רוצה לקנות בתים בזול. למה אני סיפרתי את כל זה? היוונים האתונאים שימרו את הספינה של תזאוס, הם החליטו לשמור עליה כמו רליק, כמו חפץ קודש ממש. הכנו אותה בחוץ, כמו פסל, אבל אחרי 10 שנים בערך, אחד מהקרשים התחילו להיות בו תולעים. קורה. אז מה עשו? הוציאו את הספינה מהמים, החליפו את הקרש והחזירו אותה. זאת עדיין הספינה של תזאוס? עדיין הספינה של תזאוס. אחרי עוד כמה שנים עוד קרש היו בו תולעים, החליפו גם אותו. עדיין הספינה של תזאוס? עדיין הספינה של תזאוס. החבלים התחילו להתבלות, החליפו את החבלים. עדיין הספינה של תזאוס? עדיין הספינה של תזאוס. בסופו של דבר, אחרי כמה מאות שנים, כל הספינה של תזאוס היא עדיין הספינה של תזאוס. אבל אין בה אפילו שביב עץ אחד ממה שהיה במקור. איך זה מתקשר לחלק של המוח? כבר היום אנחנו מתחילים ליצור פרוטזות למוח. אנחנו מתחילים ליצור אזורים, חלקים אלקטרונים שמשלימים את התפקודים של המוח. שמשלימים למשל את התפקודים של ההיפוקמפוס ומאפשרים ליצור זיכרונות בתוך המוח. אין מניעה עקרונית שבשלב מסוים, לא אכפת לך שאני משתמש בחשוב, נכון? בסדר. שבשלב מסוים אני אקח את בוריס, אני אקח את בוריס, ובוריס היקר, יש חלקים במוח שלך שאני מחליף אותם בפרוטזה ממוחשבת, אלקטרונית, 10% מהמוח אני מחליף לך פרוטזה אלקטרונית. בסדר. אתה עדיין בוריס? כנראה שכן. עם אותם זיכרונות, עם אותה יכולת חישובית, עם הכל. אני אפילו מעיט את הפרוטזות ככה שתהיה לך בדיוק את אותה יכולת אינטלקטואלית שיש לך היום. מצוין. אתה רוצה עוד? ניתן לך enhanced, בוריס, אין שום בעיה. בוריס, אחרי עוד 20 שנים, תאים במוח שלך מתחילים למות בקצב מוגבר. אני מחליף עוד 10% מהמוח שלך במחלקים ממוחשבים. הם עושים פשוט אותו תפקוד בדיוק שיש למוח. עדיין בוריס? אז הוא לא יתקן. עדיין בוריס. האור שלו יתחיל להיות שמות באיזשהו שלב. עוד 10%, עוד 10%, עוד 10%, עוד 10%. 90% מהמוח כבר אלקטרוני, 99% מהמוח כבר אלקטרוני. עוד 100 שנים, בוריס שלנו, עם טריליוני תאי הצו המקוריים שלו כבר מתו, נשאר תא הצו אחד מסכן בודד בלב של מערכת ממוחשבת שהיא בוריס. ואז בשלב מסוים, צר לי לומר לך, אבל תא הצו האחרון שחרוט עליו בוריס, מחזיר גם את נשמתו לשטן. ובשלב הזה כל מה שנשאר זה מחשב, אבל שבתוכו נמצא בוריס. ועכשיו בוריס, אתה יכול להמשיך הלאה ל-World of Warcraft ולהמשיך לחיות את החיים שלך מכאן ועד, או ב-Second Life, מכאן ועד עולם במצב טוב ובצורה טובה, ואתה בעצם סייבורג.
או ליתר דיוק, אתה היית סיידוורג עד החלק שבו, עד, כל עוד היה לך את תא הצו היחיד הזה. וכשהוא מת, אתה כבר לא סייבורג, אבל אתה עדיין בן אדם, בתוך מחשב. אם אני מסכם, אני חייב לסכם, כי אין לנו זמן, הסייבורגים של העתיד, בהתחלה אנחנו באמת נראה, וזה מה שאנחנו רואים כבר עכשיו, אנחנו נראה אנשים שלא הייתה להם ברירה, ושהחליפו את החלקים מהגוף שלהם בחלקים ממוחשבים, כמו הסמלת הנחמדה הזאת. דרך אגב, תשימו לב שהיד שלה עובדת בדיוק כמו שאמרתי. כאן זה מחובר לחזה, וחש את האזור בחזה שמעביר את ההוראות ליד. זה בשנים הראשונות, זה קיים כבר היום, וזה רק עומד להשתכלל ולהתפתח בעשורים הקרובים. המהפכה הבאה, שמתחילה היום במעבדות, אבל ייקח לה עוד הרבה זמן עד שהיא תגיע לשוק, הסייבורגים של העתיד ייראו ככה. חייכנים, שמחים, שלמים בגופם ובנפשם, ומלאים וקדושים במכונות ובמחשבים ביולוגיים לגמרי. אורגנים. אורגנים, ביולוגיים, שמשולבים בגוף. המהפכה שאחריה כבר תראה ככה. לא זאת. זה בוריס. היא שם רק כדי שהוא ירגיש את הידיים של בחורה נחמדה עליו. תהיה בתוך אפל, לא תוכל לעבור גם ל-PC, אה? זהו. אוקיי, חברים, תודה רבה לכם. תודה רבה. וזה למה אני לא אוהב את כל סדרות המדע הבדיוני. כי מה שאני מתאר, אני בעבודה שלי במרכז לחיזוי טכנולוגי, מה שאני כותב באמת, אנחנו עושים עבודות לכוחות ביטחון במדינות אחרות. הדברים שאנחנו כותבים שם, זה נראה לי, זה הופך את המדע הבדיוני שאנחנו רואים בסדרות לאנכרוניסטי. עדי, אתה, יש זמן לשאלות? חמש דקות. חמש דקות לשאלות. יאללה, גו. כן, אדוני. כן. לאורך מה שהחלק האחרון של ההרצאה, ידוע היום איפה בגנים נמצא הבלופרינט ליצירת עכבר, אדם. כן. הקוד הגנטי שלך משמש כבלופרינט, משמש כתרשים, כקנבס, ליצירת הגוף השלם. הביצית המופרית מכילה את כל ההוראות כדי ליצור אותך מחדש. עם עוד כמה אלמנטים, יש גם עניין של אפיגנטיקה מסביב, אבל בגדול, כל ביצית מופרית מכילה את כל ההוראות. בגדול עוד יותר, גם תא אור יחיד שיש לך בגוף, אני יכול לקחת את תא האור שלך, אני יכול לתת לו כל מיני הוראות שגרמו לו להפוך בחזרה לתא גזע עוברי, או לדבר שמאוד דומה, ותא הגזע העוברי הזה אני יכול לשלב אותו בעובר מאוד מאוד מוקדם, והוא יגדל מחדש וייצור את כל הרקמות בגוף. כן, עשו את זה אגב גם בבני אדם. כן. זה להגיד שזה במידע, בגנים, זה בסדר, זה פתוח, זה נמצא שם. אוקיי. אבל איפה? איפה זה מפוזר, הבלופרינט הזה? איך אתה יודע עכשיו להיוודות כבן אדם? יש לך בקוד הגנטי בערך 20,000 גנים. אתה צריך חלק גדול מאוד מהם כדי שהגוף שלך ייווצר מחדש. אין כאן רק גן אחד או שניים או שלושה ששולטים על זה. זה משחק עצום של interactions בין כל אלפי הגנים שאתה צריך אותו כדי ליצור את הבן אדם מחדש. רצית לשאול משהו? לא? רצית לשאול משהו, כן. בהמשך לשאלה הקודמת, כן. סוף ההרצאה אחרי כחול של מכונות חשבות, שלב מתקדם יותר זה ליצור בן אדם מכלום. זאת אומרת, בן אדם חדש, כמו דייטה למשל בסטארט טרק, לא היה קודם בן אדם... הוא רובוט, לא? לא, כאילו, בינה מלאכותית, אבל הוא לא היה קודם בן אדם והעתיקו את הבעים שלו ונגיד ל... את אומרת ליצור מוח אנושי במחשב? חדש לגמרי מכלום. כן, אם נגיע לרמה כזאת של תחכום שנוכל ממש למפות איפה כל תא במוח של בן אדם נמצא ולהעביר את זה למחשב, נוכל גם באותה עמידה או לעשות קופי וליצור אותך בהרבה מחשבים, או לעשות קופי עם כל מיני שינויים קטנים וליצור את החיות שלך. אותו דבר, או פשוט לקחת
סימולציה של מוח ולשנות אותה בנקודות הנכונות כדי ליצור מוחות חדשים. הנה, מוחות חדשים, מכלום. שוב, כל כך הרבה עוד זמן עד אז, אבל כן, באופן עקרוני זה אפשרי. כן. רגע, חבר'ה, תנו לי לענות לו, כי אנחנו לא שומעים. איזה יצירה אתה כן מעריך, נגיד ספרותי, קולנועי, טלוויזיוני, שאתה אומר שזה כן... אחרי שקטלתי כל כך הרבה. חוץ מזה שתכתוב את זה, כמו שאמרתי. קודם כל כבר כתבתי, אני פשוט כותב למגירה, ולכן העולם יוכל ליהנות מזה רק אחרי שאף אחד לא יוכל לפגוע בי עם ביקורת קטלנית. ברצינות. אליסטר ריינולדס, אני חושב, יש לו ספרים כמו עיר הבקיע ומשהו עם חלל, וורפ ספייס, אני חושב. אליסטר ריינולדס, הוא לוקח את הביולוגיה, אני חושב, עד הסוף, ובאמת חושב קדימה בצורה נפלאה. עד כדי כך שהוא גם משלב בספרים שלו כל מיני אלמנטים שהוא מכניס, שהגיבורים שלו מתים כולם בסוף, ומיד אחרי זה נוצרים מחדש. אז זה בסדר. ואתה מסיים את הספר בתחושה שאתה לא יודע אם אתה אמור לשמוח, כי כל הגיבורים חיים, או בתחושה של משהו ממש לא בסדר כאן. אז ריינולדס הוא מצוין. עוד דברים. אהבתי את בבילון 5 בגלל כל הלופס וכל ה... ואיך שזה הופך להיות סיפור גדול יותר מכל פרק בפני עצמו. אם אתם... בעניין סטארט רק חוץ מהסדרות הסיירת האדם הזה. סרט המודרנות הם עבור גם ננו-טכנולוגיה ועדיין אתה רואה איך הם נראים. ועדיין הם נראים בדיוק כמו שצריך כדי למכור את הבובות עוד משנות ה-60. האם אני... תשמע, יש לי... אני מודה, אני לא מתעדכן מספיק בוויג'ר ובכל הסדרות החדשות של סטארט-טרק. אם אני אתעדכן, אז אולי אני אראה דברים שאני אוהב יותר. מקבל את הנזיפה שלך באהבה. יש להם את הסגנונים נכבלים לקראים. הם נראים כמו בני אדם. סיילונים. נכון. כן. טוב, בסדר. חברים, יש עוד זמן? תודה רבה לכם, שוב. אנחנו נחזור.